פיטלס. אבא הגדול, 10 הדיברות. ערב טוב לצופינו יקרים, וערב בהכל בודק. מכת מדינה חדשה. זה יכול לקרות לחבר, חברה, בן משפחה או קולגה. אזרחים תמימים מוצאים את עצמם כחלק מהתופעה, והיא רק הולכת וגדלה. זה יכול לקרות לך, לך וגם לכם. זה נכון, לכושים יש את הכי גדול ואני אוהבת את זה. אבי קוסמת, אני משנה סיסמה! יצאנו לבדוק את גודל התופעה, פתיח וממשיכים. זה היה יום שישי רגיל. אני זוכרת שיצאתי מהבסיס והחלטנו כמה חברות לצאת לפאב להתאוורר קצת. הייתה בדיוק תקופה לחוצה בבסיס. בגלל עמוד ענן? לא. נגמרו הבורקסים בשקם. אוקיי. ואז מה קרה? ישבנו על הבר, שתינו קצת. הבנות שתו ערק, אבל אני אוהבת דברים על רמה, אז הזמנתי דון פריניון. כמה בנים התחילו לדבר איתנו. הם נראו כאלה חמודים. אפילו נתתי לאחד מהם את הפייסבוק שלי, והוא ישר הוסיף. כן, אני יודעת שזה קשה. כן, אילנה, ממש לא ראיתי את זה בא. ואז מה קרה? ואז הלכתי לשירותים. לא חשבתי שאם אשאיר את הסמארטפון שם זה יעלה לי כל כך ביוקר. כשחזרתי, כולם צחקו, ולא הבנתי. זה בא לי out of the bloom. אז בואי ספרי לי רגע מה היה שם בשירותים של אותו הבר. קשה לי לשחזר. אני נכנסתי לתא השני, והוא לקח אותו. והרים אותו. הוא כתב לי בסטטוס בפייסבוק. וואי, כמה נודים. פעם אחרונה שאני אוכלת אצל חומוס חסן. סיפורה של רש הוא אחד מיני רבים. תופעה חדשה ומכוערת שתופסת תאוצה בישראל, ואפשר לקרוא לה ממש מכת מדינה. צעירים וצעירות נתפסים שיכורים בברים חשוכים, וחבריהם האמורים לשמור עליהם מנצלים את חוסר הערנות ומבצעים בפייסבוקם את זממם. במהלך התחקיר קיבלנו טלפון מגימל. גימל הוא מפגע פייסבוק מקצועי, עובד בשכר ולא מתבייש בעבודתו. יצאנו איתו לאחת מפעילויות השטח שלו. אתם נשארים פה, אני לא לוקח לעצמי את הסיכון הזה. רוצו! מה כתבת שם? גידי, שמעת רעש? לא, הכל שקט פה. נחשי מי יצא מהארון. קלטי. 3, 2, 1. גידי, תפסיק להוציא אותי מהארון כבר. אחות של גימל היא לא הקורבן היחיד. דלת בן ה-17 כבר לא משאיר את דלתו לא נעולה, מפחד שהוריו ייכנסו לחדרו ויעלו סטטוסים בשמו. סטטוסים כמו, הידעתם עדיין בורח לי פיפי במיטה. או, היה יום הולדת אש, יוסי תודה על לילה של התנסויות חדשות. והכי גרוע, המורה רבקה יצאה לפנסיה. אני והיא חגגנו כל הלילה. היי שרונה, ההורים שלי לא איתך, נכון? מה שסיכמנו, רק הצלם. בוא. את מבינה שרונה? אני כבר לא יוצא מהחדר. אפילו כשאני צריך לבית הספר, אני קופץ מהחלון ורץ. ושיתפת בזה מישהו? חברים שלי רק צוחקים עליי. הם כבר לא חברים שלי.
הם באים לפה כדי לשבת ולהריץ צחוקים עם ההורים שלי. טוב, דני, דלת, אנחנו חייבים ללכת. מה? אבל למה? שאלת 2 שאלות רק. זה מספיק לנו, תודה. שבוע הבא נהיה עם כתבנו ניתאי בן גיא. הלבשנו אותו בחוטיני ורוד, שמנו לו רימל בריסים, ושלחנו אותו למצוא חתן בדרום תל אביב. להתראות בשבוע הבא. אבי!